המחלקה לטיפול מיוחד בבית חולים וולפסון, הפגייה, היא מחלקה שהיא מתקיימת בה פעילות רבה. במשך השנה אנחנו מאשפזים קרוב ל-1,300 תינוקות, מתוכם כ-60 שהמשקל שלהם בלידה הוא קטן מ-1,500 גרם, ו-50% מהם הם במשקל של פחות מ-1,000 גרם. והמחלקה הזאת, בין ההישגים שלה, למשל, זה סיפור הישרדותה של תינוקת במשקל 300 גרם, שהיום היא בת כמעט 12. זה בעצם אחד השיאים העולמיים. היא נמצאת ברשימת 10 התינוקות הקטנים ביותר ששרדו אי פעם בהיסטוריה האנושית. חדר הטיפול נמרץ מאובזר בציוד טכנולוגי חדיש שמאפשר לתת טיפול לתינוקות על גבול החיות שבעבר לא ניתן היה לטפל בהם והם לא שרדו. אחת הבעיות החשובות ביותר שהפגייה מתמודדת איתן בארץ ובעולם היא נושא הזיהומים. זיהום בפג עלול לגרום למוות או לנכות מאוד קשה. ולכן אנחנו נוקטים בהכנת תרופות ותמיסות בתוך תא סטרילי על מנת להפחית את שיעור הזיהומים. נושא נוסף הוא רחצת ידיים, הדרכה של הצוות ושל ההורים והמבקרים לרחוץ ידיים לפני שנכנסים למחלקה, לפני שמטפלים בתינוק ואחרי שמטפלים בתינוק. על מנת לאפשר התפתחות תקינה של המוח של הפג, אימצנו שיטה שמקובלת בעולם ובארץ היא די חדשה של טיפול מופחת גירויים. אנחנו מחשיכים את הפגייה, מכסים את האינקובטורים, מלבישים את הילדים ונותנים להם טיפול נגד כאב בכל דקירה או בכל פעולה חודרנית שאנחנו עושים. אני עובדת סוציאלית של המחלקה, ורציתי להציג בפניכם חלק מהפרויקטים שלנו. אנחנו נמצאים כאן בחדר מנוחה של האימהות, כדי שהם יוכלו לשאוב חלב, כדי שהם יוכלו לנוח. יש להם פה מקרר, מיקרו. המטרה שלנו שהאימהות יהיו פה כמה שעות שרק אפשר. אני גם עובדת עם כל אחת מהאימהות באופן פרטני, וגם אני עובדת איתם כקבוצה. הקבוצה הזאת מאפשרת להורים מלבד הרגשה של שייכות ונוחות ואוניברסליות שלא רק להם קרתה החוויה הזאת, מאפשרת להם גם השתייכות קבוצתית. הקמנו מין ועד הורים של הורים שהשתחררו לפני שנים מבית החולים. והוועד הזה חושב על פרויקטים שהם יהיו טובים לפגייה, כמו המונחון. ההורים ציינו שבאשפוז שלהם היה חסר להם מין דפי מידע כאלה שיסבירו להם על מה בעצם הרופאים מדברים. הקמנו מודל של שחרור מובנה של פגים שהולכים הביתה בשיתוף עם הקהילה. אנחנו מזמינים את אחות טיפת חלב שמיועדת לטפל בילד בבית, מזמינים אותה לבית החולים, וכאן היא שומעת יחד עם ההורים על כל מה שעבר על הפג הקטן. המטרה של הפרויקט הזה זה ליישר קו עם האחות שממשיכה לטפל. שמי דנה,
לפני שנה, ב10 ליולי, ילדתי את תמר. זה היה בשבוע 29 להיריון. תמר נולדה על משקל של 900 גרם, קטנטונת. היינו כאן מאושפזים בכחודשיים, חודשיים וחצי. ודי מהר, זאת אומרת, בלי תכנון מוקדם. נכנסתי שוב להיריון, וכמובן שגם הייתה איזושהי בעיה, אז נאלצתי ללדת אמנם בשלב קצת יותר מאוחר, שבוע 36, אבל עם משקל נמוך יחסית, קילו 600. ואמרתי שאם היא צריכה להיות בפגייה, אז כמובן זה רק פה. צוות פה מדהים, הרופאים, כולם מקסימים, באמת. אני לקוח מרוצה שחוזר. זה הסיפור שלי, ושאיפה לצאת מפה כמה שיותר מהר.